רבותיי, צריכים לדעת, בואו צריכים להיות בני אדם. ובן אדם זה אחד שעומד על עקרונות. לא כל שטות מסנברת אותי ואני אהיה משוגע. בואו תעמוד על הרגליים שלך, תהיה אמיתי, תהיה יציב. גם שקשה, תמשיך, אל תוותר על האישיות שלך בשביל שטות. לא מוכר את עצמי בשביל שום שטות ושום טות. כלום. זה האמת? עד הסוף. קשה, קל, לא מעניין. זה האמת, זה מה אתה מבקש ממני, זה אני עושה. קשה? אתם יודעים באיזה קשיים עם ישראל למד בכל הדורות כולם כדי שאנחנו נראה ככה בסוף? אתם יודעים באיזה ניסיונות, באיזה אינקוויזיציות, באיזה שעות, באיזה גירושים כדי שאנחנו בסוף נהיה חרבטים כאלה? בשביל זה הם עשו את כל זה? הלו, בן אדם, לעולם יהיה אדם, יהיה בן אדם. זה העבודה שלנו, אחים יקרים. זה נקרא קדושה. הקדושה מתחילה בבן אדם לחברו דווקא. האדם הקדוש, רבותיי, מתחיל קודם כל להיזהר, לא לגעת בממון שאינו שלו. האדם הקדוש נזהר בלשון שלו לא לשקר, לא להחליף בדיבורו, נתת מילה, תעמוד מאחריה. גם אם זה יהיה קשה, אל תשקר. אל תחליף את הדיבור שלך. תהיה איש אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. הקדוש ברוך הוא שונא שקרנים. ארבע כיתות לא מקבלות פני שכינה. שאדם יבין, רבותיי, לקבל פני שכינה זה אחד הדברים הכי גדולים שאדם יכול לדמיין. זה אחד העינוגים הכי גדולים. ארבעה כיתות לא מקבלות פני שכינה. כעת חנפים, כעת שקרים, שקרנים, גרסה, מה בסוטה? כעת מספרי לשון הרע וכעת ליצנים. ארבע כיתות האלה, רבותיי, שקרנים, לא מקבל פני שכינה, שנאמר, איך כתוב שמה? מדבר שקר, תרחק. כל שקר מרחיק אותך מהבורא. קט ליצנים, משך את לוצצים ידו, נלך מפה. שקרנים, חנפים, שקרנים, מה זה חנפים? מחניף. מה זה מחניף? הוא מחניף לרשע. הרשע עושה עבירות, הרשע עושה דברים שאסור לעשות, מזיק לאנשים, והוא נגיד ראש עיר, הוא ראש מועצה, והוא יש לו טובות הנאה איתו. הוא אומר לו, שמע, אתה בסדר, אתה בסדר. לא אתה אומר, אתה בסדר, כי אתה רוצה ממנו לקבל משהו? זה נקרא חנף. חנפני? לא מקבל פני שכינה. שקרני? לא. מספרי לשון הרע? אוי ואבוי. וליצנים.